אז מה קורה חברים? אני ארקיילון, אם אתם זוכרים אותי. אח שלי הקטן פתח ערוץ חדש, תירשמו לו לערוץ יאללה בוא נראה. אני רוצה להגיע עם קרוב ל-21. נראה איך עכשיו אני אגיע ל-21, אני אנסה, אני אתאמן וואו, זה הבאז הכי דביל שראיתי בעולם. יש לו אולטי או מה? תודה. מי שאומר שאני טוב אז שירשם לערוץ, וגם אתם אומרים שאני לא טוב אז תירשמו לערוץ ותירשמו גם לאח שלי. אני אשים ואני אנסה להגיע כמה שיותר מהר ל-21, כן, כי זה יעזור לי ממש. בואו נגיע ל-10 סאבים, אנחנו ב9. זה יעזור לי ממש. המטרה שלי כאילו עד עוד שבועיים כזה להגיע ל-50 סאבים כדי שנוכל לעשות שידור חי, שלא יחסמו לי אותו כמו שנה שעברה. מסתדר. עכשיו בוא נראה, נשים אותם גם פעם. אוקיי, סבבה, הם לא הכי טובים שראיתי, סבבה כזה. טוב, הוא מטורף. הוא היה די טוב, אני אעשה את זה בזום. ועכשיו נראה. אוקיי, הם די גרועים, אני אגיד את זה ככה, שאני בגולד והחבר שלי בברונז. אני אנסה להמשיך להיות כמה שיותר טוב. סלטה, איך שלא קוראים, שכחתי את השם המוזר שלו הזה. או נו באמת, עכשיו גם הדוש לי מת. טוב, עדיין 5 קבוצות, אני תרשמו כמה גביעים אתם בתגובות, סתם בא לי לדעת. אוקיי, ניצחנו, לא ידעתי שמישהו בברונז. סבבה. אבל עדיין בוא נראה. ב-50. אז אני אצטרך לעשות כמה משחקים. בינתיים תירשמו לערוץ ותשימו בלייק ותרשמו תגובה כמה גביעים אתם. ומה עוד אתם רוצים, איזה תוכן שאני אעשה. אני יכול לעשות סקרים, הכל. אם אתם חושבים אני חוזר על אותם מילים שאני אומר כי אין לי מה להגיד, שזה מפתיע. תירשמו לערוץ, אני אשים לכם קישור בתיאור.
כאילו עדיין להילחם. אני אסבול. אם לא, כאילו אני אמשיך את זה בחלק 2. אם אני לא אזכה מקום ראשון במשחק הזה, אני אמשיך את זה בחלק 2. נראה אם הצליח גם. יש לי שיכולה גם דרך קירות. סטופ, אתה יכול.